אין דבר גשמי שאין לו שורש רוחני. כל פעולה שאנחנו רוצים לפעול, אנחנו חייבים לפעול בשורש הרוחני, ואז זה ירד לפרקטיקה במקום הגשמי. כדי שהפרנסה תתברך, נראה איפה השורש, ניגע בו, ומשם זה ייפתח. כדי שיהיה בריאות טובה, זה מנקודה מסוימת. כל דבר יש לו שורש. דרך משל, השם שלח רפואה שלמה כל חולה עמו ישראל. אבל לכל חולי יש שורש גם בנפש. הרבה פעמים שואלים, יש קשר בין הגוף לנפש? בטח יש קשר. כמו שתשאל אותי, אם יש קשר בין המנוע לרכב. כאילו, רכב בלי מנוע, מה נעשה בו? אף אחד לא קונה גם, שיהיה מרצדס בתור אנדרטה על עד הבית. אין בו תועלת. המנוע של הרכב זה חלק מהותי בקיום שלו. כל מה שקורה בגוף, זה תוצאה של חלקים בנפש. שאדם עבר משבר מסוים, עבר קושי, ולא ידע להתמודד איתו נכון, ולא ידע לשחרר אותו נכון. בשביל יש אנשי מקצוע, שזה התפקיד שלהם, לעזור לו לשחרר את הדברים מהיסוד, שאדם לא פועל נכון לתקן את זה, בלתי נמנע שנעשה קוץ, והקוץ הזה הולך וגדל, אינפקציה ומוגלה, ובסוף עושה משברים קשים. אתה רוצה להצליח, חייב לגשת לאיש מקצוע, ואם כבר ניגשים רק לבן תורה. כי בן תורה צריך לדעת איך למצע בין מקום של עולם של תורה וקדושה למקום הפיזי של האדם, גשמי ורוחני, לחבר אותו לשורש הרוחני. ואז הוא יצליח איתו מאוד. אני אפשר להתעלם מזה. אין הבור מתמלא מחולייתו. מי שיסמוך על עצמו, קרוב לכל קש. אגב, בשיעורים אחרים אמרנו גם, אם הסבר גם למה, זה גם ברמינן השורש של המחלה הידועה. השורש של המחלה ידוע שמשלח רפואה שלמה כל חולה עמו ישראל, ואת מין בריאותנו בכלל בריאים, זה נקרא הפנמת כעסים ומתחים. זה פן נפשי. אדם נפגע ממשהו, לא ידע לשחרר את זה, לכן מאוד מסוכן. לפעמים אדם מתעצבן, אישה מתעצבנת, צריכים לדעת שזה מחריף את הבית ואת הנפש ואת האדם.